איך להקטין פאה? אם יש לנו פאה ולקוחה אומרת שהיא גדולה לפה והיא כבר מדאיגה, איך אנחנו יכולים להקטין אותה יפה שאף אחד לא יראה להקטין? דוגמה, יש אנשים שעושים לוקחים חוט ומחט ופה תופרים ופה ופה, זה לא מקצועי. כך אנחנו רואים שפאה הקטינה. מה אנחנו עושים? אתם רואים את הפאה, הופכים פאה את האחורה, אתם רואים את האוזניה וסקין. מאוזניה, איפה שמתחילה, עד הסקין, פה, על הגומי, עד פה אנחנו גוזרים על המספריים. עושה מגיר, פה לא נוגעים, פה לא נוגעים. פה אני הופכת גם מפה עד פה אנחנו גוזרים. ברגע שאנחנו גוזרים אנחנו יכולים פה להקטין פאה. אז אנחנו לוקחים מספריים ומתחילים לגזור. עכשיו עם המספריים אתם מרגישים איפה שיש שר, איפה שאין, ופשוט אל תפקדו, תגזירו ככה. ראיתם? אני גזרתי את הפאה. עכשיו אני אקח את הסיכות. יש לי פה קופסה מסיכות. לקוחה אמרה שסנטימטר וחצי, שתי סנטימטר. בגלל שאנחנו עושים אותו דבר בשתי צדדים, אני מוזיזה על סנטימטר שתיים. וניקח חוט ומחט ונתפור. גם אם אנחנו ניקח חוט וצבע חום, אז לא יראו שתפרנו. אותו דבר פה, כמו ששם אתם רואים, גומי, ואני רואה את הבאס עם המספריים, אז אני לא קורא טריסה. עד הסקין. עכשיו אנחנו זה מכניסים בפנים ומרימים בערך סנטימטר וחצי שתיים, ופה נשים סיכה. ככה מקטינים פאה. ונתפור עם היד
אפשר לתפור גם במכונת תפירה, אבל מספיק לתפור ביד. לעשות עבודה יפה, עדינה. אז בשתי צדדים נקטנו קורה. פה אנחנו, בגלל שגזרנו את האורך, בגלל שמקופה לא רוצה, אנחנו נשים את הגול. פה בפיה היה אורך, אנחנו גזרנו, כי לקופה יש צבא קצר. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו גזרנו, אז כבר פה הקטינה 2 סנטימטר, ופשוט נתפור גומי על זה. ככה אפשר להקטין פאה. וגם פה תפרתי פה גומייה, פה הקטנתי בצדדים, זה מה שיצרנו, אתם רואים? עבודה מקצועית, לא רואים שום דבר שפה הקטינו, פה הקטינו, פה הקטינו, פה, אין את השום קיפולים, פשוט גוזרים פה, גוזרים שם, מכניסים פאה. ופה שום דבר לא רואים. ככה אתם יכולות להקטין את הפאה.